חדשות ספורט יום שלישי 27 ביוני. פול קוצ'נקו ישחק במכבי נתניה כדורגל. ברם קיאל גבוהים הסיכויים ששחק בקבוצת בני סכנין. חתם עבד אל חמיד ייתכן וישחק בקבוצת הפועל באר שבע. תומר יוספי ייתכן וישחק בקבוצת הפועל חיפה. בשבוע שעבר איתמר ניצן חתם כשוער מכבי חיפה בכדורגל. רז מאיר ישחק בקבוצת וולבוק ההולנדית. אלי פנגולד גוברים מאוד הסיכויים שישחק בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. מוטריץ' העריך את החוזה שלו בקבוצת ריאל מדריד כדורגל. גונדואן ישחק בקבוצת ברצלונה. כעת נעבור לכדורסל יורוליג. שרס מסיים את תפקידו כמאמן ברצלונה בכדורסל. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.